אוקיי, חברים, חברות, תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. אנחנו ב-19.9.2020. ככה, מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה, חברים, אנחנו ממשיכים לעבוד, יש לנו את ראש השנה, כן? ואנחנו ממשיכים קדימה, לקנות מניות, לבדוק, לעשות סקירות. חברים, שיהיה חג שמח. בואו נמשיך הלאה, נקסט. ככה, מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה, נדבר קצת על הנסדק 100, חברים, יש מצב שמצאנו פה איזה תחתית, נדבר על זה, כמובן שזה לא איזה המלצה או משהו כזה, נדבר על התיק שלנו, מה אני קונה, מה אני קונה לתיק, כן, וכמה דברים ככה, כדי לחזור קצת לבייסיק, חברים, היה לנו עליות רציניות, החל ממרץ, מהמשבר של הקורונה, מאזור אפריל ומרץ, היה לנו עלייה של איזה 5 חודשים, עכשיו יש לנו ירידה רצינית, נדבר על זה קצת. בואו נתחיל עם מה אני מוסיף לתיק, מה קניתי אתמול, ככה. אז המניות שקניתי, שימו לב, מניות שקניתי, מניית KO, קוקה קולה, ביצעתי, עסקה של 6 יחידות במחיר 51.13, בואו נעשה את זה ונמשיך משם. אוקיי, לפני שאני מתחיל חברים, אתמול הייתה לנו עוד איזו ירידה קטנה, ובסך הכל, בסך הכל, שימו לב, לפני שאני מכניס את הכל על התיק, שימו לב, אנחנו כבר בירידה די רצינית בחודש ספטמבר עם 3,100, ובאחוזים אנחנו בירידה. שימו לב, ב-3.2, כבר בירידה רצינית, ואני מתחיל להיכנס למות של קניית מניות, לאט לאט כמובן, זה, אני לא עושה את זה בבת אחת, כי יכול להיות שיהיה לנו עוד ועוד, ועוד ירידות, אני לא יודע. כן, זה לגבי העניין הזה, עכשיו אני מוסיף את מניית KO, שימו לב, מניית קוקה קולה, טיקר KO, בוא נעשה, הקנייה נעשתה אתמול, יום שישי, כמות שקניתי זה 6 יחידות, מחיר קצת פחות טוב ממה שיש עכשיו, קניתי את זה בהתחלה איפשהו, בהתחלה של המסחר, 51.13, המעלה שאני משלם $10 חברים, ושימו לב, בקוקה קולה כרגע יש לנו 24 יחידות, 24 יחידות, אנחנו הולכים לקפוץ ל-30 יחידות, וההחזקה שלנו כרגע היא 1,200, אנחנו נקפוץ ל-$1,500 בערך, סביבות ה-5,000 שקל. אוקיי, תכף תראו את קוקה קולה קופצת פה לראש הטבלה, אני פותח את הפוזיציה. אוקיי, אז ככה, בואו נעשה סיכום של מה שעשינו, אנחנו עם קוקה קולה כרגע 30 יחידות, מחיר ממוצע שקנינו בסך הכל, בכל מה שקנינו. אוקיי, אנחנו יכולים לראות את זה פה. לא? אוקיי, אז המחיר הממוצע של מה שאנחנו קנינו זה $45. המחיר כרגע הוא $50. בסך הכל, בעסקה, בהחזקה הזאת יש לנו $1,513. רווח 8.4, ובשקלים סביבות 400 ש"ח. אוקיי, בוא נעשה פה רענן, אני לא יודע למה אינבסטינג כל הזמן מכפיל לנו את התיק, למרות שזה נחמד, אבל אנחנו עדיין לא שם. אוקיי, אז לסיכום. לסיכום, בוא נעשה רענן עוד פעם. אוקיי, אז אנחנו כרגע עם 87,600, רווח פתוח, שימו לב, 10.5 בערך, 8,000 ש"ח, היינו כבר הרבה יותר גבוה, כן? היינו כבר הרבה יותר גבוה, היינו כבר עם 14,000 שקל רווח, זה אומר שאנחנו בערך בירידה של 6,000 שקל. בוא נראה איפה אנחנו פה. אוקיי, אז אנחנו בירידה בערך, היינו ב-14, כרגע אנחנו ב-8,600, אז בערך איזה 5,500 שקל ירידה, לא מעט, ספטמבר הופך להיות אדום. כן, אז בואו נדבר קצת על איפה אנחנו עומדים ומה אנחנו עושים עם התיק, אוקיי, וכמה דברים לגבי השוק, כן? טוב, אז הדבר הראשון, שימו לב, הדבר הראשון שאני חוזר תמיד לבייסיק ואני אומר לעצמי לא לתזמן את השוק, אני לא באמת יודע
משהו כעשה מחר, כן? אנשים אומרים לי, אז למה אתה לא מוכר בסי? אז מתי זה הסי? אחרי 5% רווח? אחרי 10% רווח? אחרי 15% רווח? אחרי הפסד של 10%? אחרי עלייה? אחרי ירידה? חבר'ה, השוק לא עולה בקו אחד. כן, הוא לא עולה והוא גם לא יורד בקו אחד. בדרך כלל הוא יורד הרבה יותר מהר, אבל שוק... שוק עושה את זה, אז יש פה המון המון. איזה הרבה זה יצא. בואו נעשה איזה קו יותר דק. אוקיי, ונבחר צבע אחר. כן, אז שוק... סלחו לי על הרעש הזה. אז שוק עושה את זה, ויש פה המון המון צמתי החלטה. שימו לב לכמה צמתי החלטה. ואני רוצה להגיד לכם, אתם הולכים בחלק מצמתי ההחלטה כנראה לטעות, ובחלק להיות צודקים, אבל זה הולך לעשות לכם בלגן, כן? המון המון רגשות נכנסים פה, לקנות, למכור, לקנות, הפסדתי, הצלחתי, הפסדתי, ניצחתי, כל מיני רגשות שאתם לא צריכים, אתם צריכים להיות עם פחות ופחות רגשות בשוק, ולמנוע את כל זה, כן? אז ככה, אז אני לא מתזמן את השוק, אני נשאר עם המניות שלי, כן? מדי פעם אני עושה עסקה פה, עסקה שם, עסקה כזאת מהירה שאני חושב שאפשר לקחת רווח. לא תמיד אני מצליח, אפשר לראות את מה שעשיתי עם אפל וסאוטווסט, סתם היה בלגן בשביל איזה 500 שקל. בגדול, אני לא חושב שחייב לעשות את זה. נמשיך, אז זה לגבי תזמון השוק. אל תתזמנו את השוק, חברים. הרבה אנשים טובים וחזקים ניסו ולא הצליחו. אתם יכולים לנסות, חבר'ה. יש איזה משפט טוב שאומר, you never know until you try. אוקיי? אז פשוט לנסות ולראות. עשו את זה עם כסף קטן. אוקיי, שתיים, מחירי המניות שוב הופכים להיות נוחים, וככל שירדו, יהיו יותר ויותר נוחים, כן? הרבה אנשים התלוננו על זה שהנסדק רק עולה ועולה, פייסבוק, אפל, אמזון, רק עלו ועלו ועלו, נטפליקס, טסלה. ועכשיו אתם מקבלים אותם במחירים יותר טובים, ואתם אומרים, לא, עכשיו זה לא טוב בגלל שהמחיר יורד. חבר'ה, מחירים לא תמיד קשורים למה שעושה החברה. מחירים עולים ויורדים בגלל פאניקה, אופוריה, כן? זה היה שתיים. שלוש, ככל שהמחירים מזנקים, שימו לו, ככל שהמחירים מזנקים, כך הסיכון של התיק שלכם עולה, ככל שהמחירים יורדים, הסיכון יורד. ככל שהמחירים מזנקים, הסיכון בשוק יורד. ככל שהמחירים מזנקים, הסיכון בשוק עולה, וככל שהמחירים יורדים, הסיכון בשוק יורד. כן? אז אתם יכולים להגיד, עשיתי זה כמה סרטונים באזור של מרץ, אז אמרתי, כל זמן שהמחירים ירדו וירדו וירדו, כך הסיכון בשוק יורד. ואני חושב ש-70% מהאנשים חושבים שככל שהמחיר יורד, נגיד באזור מרץ-אפריל, אנשים חשבו שהסיכון עלה. אבל אני כל הזמן אומר, אתם מקבלים עסקים בחצי מחיר. אז הסיכון יורד. כן? מאוד מאוד חשוב להכניס את זה לתוך המיינדסט. 4. אני במוד של קנייה מדורגת, אני קונה מניות, שימו לב שכמו שעכשיו קניתי את קוקה קולה, אז מחר אני יכול לקנות עוד מאפל. כמובן שאני אעשה את זה בטווח של שבוע, שבועיים, חודש אפילו, אני לא לחוץ. אני לא לחוץ לקנות מניות, אני קונה גם בכסף שיש לי. מאוד מאוד חשוב לקנות מתוך הרזרבה שאנחנו בכל סרטון אומרים, בין 5% ל-20%. לשים פוזיציית מזומן, כן? להשתמש בכסף הזה עכשיו. כמובן לא צריך להכניס את כל הכסף עכשיו, אבל כן לקחת, נגיד מתוך ה-20% או מתוך ה-10% לקחת 1,000 שקל, 2,000 שקל, ומי ששם יותר אולי לקחת יותר. בוא נגיד, תיקחו את הפוזיציה שלכם, בואו נסגור את זה, תיקחו את הפוזיציה שלכם, את הפוזיציית מזומן, נגיד ויש לכם 20,000 שקל, אז כן, אז אפשר לקחת עכשיו 5,000 שקל ולקנות. אפשר לקנות קצת מאפל, אפשר לקנות, עוד פעם, זה לא איזה המלצה, כן, אבל זה מניות שאנשים מדברים עליהם שהם כל הזמן עולות, ועכשיו יש לכם אותם במחירים יותר זולים,
אפשר להתחיל לדגום, אפשר להתחיל לרחרח קצת, ולנסות לקנות. 5. אל תזדו עם ירידות מחירים או עליית מחירים רצינית. המוח יתר אתכם שאתם מפסידים או מרוויחים. חברים, מחירים עולים ויורדים. לא צריך יותר מדי להזדהות עם זה שאתם איזה מפסידים גדולים או מרוויחים גדולים, ומזה לייצר איזה רגש, כן? ללכת כל היום שנייה, אז הבורסה עלתה, אני מרגיש טוב, אני חזק ואני יודע יותר מאנשים אחרים. או הפוך, אז הבורסה ירדה ואני מבואס, עצוב ואני טיפש. כן, אז לא צריך להזדהות יותר מדי. 6. לחזור לבייסיק, חברים, תתרכזו בלקנות עסקים טובים במחירים סבירים, וככל שהמחירים יורדים, המחירים נהיים טובים יותר. כן, זהו, בגדול, חברים, זה הדברים לגבי השוק, לגבי התיקים שלנו, לגבי מה שאני קונה, קוקה קולה שאני מוסיף לתיק שלנו. כן, אז קוקה קולה, לא צריך להסביר יותר מדי על מניית קוקה קולה, מדובר על אחד מחברות הדיבידנד היותר טובות, מחלקת דיבידנד כבר עשרות שנים וגם מעלה אותו, וכמובן זה מוצר שאנחנו משתמשים בו כל יום, אלה לפחות חלקנו, כן? מוצר טוב, מותג טוב, וכמובן יש להם את הלוגיסטיקה, וחברים, הם כבר חברה שקיימת יותר מ-100 שנים. אני לא צריך יותר מדי להסביר על קוקה קולה, אני חושב שרובכם מכירים. וזהו, חברים. זה לגבי העניין הזה. אני ממשיך לקנות מניות, כן? בטוח עדיף לי להחזיק מניות על פני מזומן, שימו לב, מעבר לרזרבה שלכם, כן, אני קונה מניות. טוב, עד כאן הסרטון הזה, זהו חברים, אז דיברנו על התיק, דיברנו על קוקה קולה, דיברנו על הדברים כרגע בשוק, קריסת מחירים במניות הטכנולוגיה, ו... זהו חברים, אני אשים לכם את הטקסט הזה למטה, אם יש לכם שאלות, שיתופים, דעות אחרות, האם אתם חושבים שצריך לקנות, האם אתם חושבים שצריך למכור מניות נוספות, תגידו לי אם אני טועה, הכל טוב, לייקים, אנלייקים, הכל בסדר. סרטון הבא, אני רוצה לדבר קצת על, קצת על הנסדק וקצת על הגרף פה, קצת אולי להיכנס לעניינים טכניים. נראה לי שיש לנו פה איזה סוג של, אפשר לראות פה איזה סוג של תחתית, כמובן שהכל פתוח, הכל יכול לקרות, זה יכול להמשיך, זה יכול לעלות, אבל נראה שיש פה איזה תחתית, נדבר עליה בסרטון הבא. זהו חברים, עד כאן הסרטון הזה, יאללה, תעקבו, תעשו לייק, אפילו את הפעמון. כמובן שכל מה שאתם רואים בסרטון לא מהווה תחליף לייעוץ מקצועי או המלצה להשקעה. יאללה חברים, talk to you later.